לאחר מיליון דולר והרבה שנות ציפייה, נכנסו הכדורסל הירושלמי ואירועי ספורט ותרבות אחרים לשכון בהיכל הספורט החדש והמפואר. מתכנני ההיכל חשבו על הכל, על הכניסות, על היציאות, על המושבים, על השחקנים והקהל. אבל גם עלינו, על צוות הטלוויזיה שאמור לצלם כאן מבלי להפריע לצופים, בלי להפריע לשחקנים, את כל האירועים שיהיו כאן בהיכל. הפתיחה הייתה מרשימה. ריקודים, הופעות ונאומים הובילו אל גמר הכדורסל של מחוז ירושלים, אירוע מסעיר ל-2,000 הצופים החמים והרועשים. כל אחד שייתן את מה שהוא יודע, כל אחד שייתן כמשחק קבוצתי, משחק ספורטיבי, לזרוק לסל חופשי מתי שאפשר, מי שבטוח שלא יתמהמה שיזרוק, מיכל, חופשי לתלוע, לזרוק, אוסי, לנוע, שכולם יראו שאנחנו קבוצת כדורסל הכי טובה פה בירושלים. בין הבנות הגיעו נרגשות לגמר נבחרות בית חינוך ונגדה התיכון שליד האוניברסיטה. הסל הראשון באולם זה ובמשחק שייך לדגנית לוי מבית חינוך, והיא שמשכה את קבוצתה לניצחון בסיום 64-40 על התיכון שליד האוניברסיטה. ראש העיר שאוהב לקיים אך לא להבטיח בקשר למתקני ספורט נחוצים בירושלים, בירך את המשתתפים במשחק, את היציעים הגועשים ואת תושבי ירושלים. זה חג גדול לעיר שיש לנו מתקן כזה. למשחק הגמר בין הבנים הגיעו בתי הספר של רנה קסן ובית חינוך. המתח הרב וההתרגשות מנעו משחקני שתי הקבוצות למצוא את החישוק, והמשחק נשאר שווה כוחות ודל נקודות. שתי הקבוצות ששיחקו בכוח רב ובמהירות הרבו לאבד כדורים, וגם החילופים הרבים מצד מאמני שתי הקבוצות לא הוסיפו לתוצאה. לקראת הסיום יצרה לעצמה קבוצת רנה קסן יתרון בין שתי נקודות, 57-55, ותוצאה זאת, העידוד הרעשני, העצב והשמחה נשארו עד לסיום.